יהי רצון מלבונך ואדוני אלוהי ועבדי שלא כושר ויברא לוכו שלא אמנו על טוהר טומא ולא על טומא טוהר ועל אסור מותר ועל מותר אסור ועל כושר ועל חברי ויברא לוכו ואסמע בהם ועל כושר ויברא לוכו ישמעו في חברי כל ישראל ישלום חלק לעולם הבא בשם אדוני לעולם נעשה ונצליח כל ישראל ישלום חלק לעולם הבא שנאמר בעמך כולם צדיקים לעולם ירשו אורס נאסר מטועי מעשה הודי להתפואר. אנחנו בפרק שלישי מהלכות תשובו הלכו עשירית בעמוד תרא תר"א, כן? אם כן נמשיך מהמקום הזה. בשועו ששוגלין עוונות אדם עם זוכיותו אין מחשבין עולו תחילת עוון שחוטו בו ולא שני אלו משלישי ואילך إن همسوا عوانوثو مشاليشي وإلخ مروبين على زوغيوثو أثون جانيهو عوانوث مستورفين وذونينوثو على كل بشوعوش الشوغلين عوانوث أضم عن زوغيوثو إن محشبين علو تحلت عوان شاحوطو با داينو عوان هوريشون ولو شاني إلو مشاليشي وإلخ אם נמסו עוונותו משלישי ואילך מרובין על זוכיותו אתון שניהו עוונות מסתורפין ודונין אותו על הכל. אם כן, בואו נראה את ההערה היחידה שיש לנו כאן, הערה י"ח, היא ארוכה, יש בה כמה דעות שנחלקו פה. נראה דברי מורי שהם חשובים ביותר להבהרת ההלכה הזאת. כל דבר עבד זה מן הערבוב שמערבב הדבורים זה בזה ומדמה בדעתו שהן אחודים והם זורים ונפרדים מאוד לפי שראו בראש השונו ורב חסד מטה כלפי חסד ותנו דבר בי שמואל מעביר ראשון ראשון וכוחי המדו וראו ביומו רבי יוסף ורבי יהודה אומר אדם חוטא פעם ראשונו ושניו ושלישית מוחלין לו רביעית אין מוחלין לו סובר, דהיינו רבנו סובר רבנו בדעתו שהן עניון אחד והן רחוקים מאוד. דהי דרבי שמואל היא ליום הדין הג'ודל ולהסיל הבינונים מג'הנום כדברי בית הלל ואין שום זכר למעילת עוון. אבל هذا ربي يوسف ربي يهودا بعلم الزا وبتحلت معصو شلو آدم مية معونشه وإلخ من شلوش عصره ويا محاد هره حياف عن عنشي شاحوتو هوريشون واشيني واشياليشي شيز دمنو ليادا إم عصامهم تشوبا أفعل بيشهم منها حموري شالصريخين يسورين ويوم كيبوريم لمارهاج אלו הראשונים אינם צריכים שהם מחולים לגמרי. זוהי הסועת הדבורים ועיקרון ואין הפרש בג'מרו בין יחיד לציבור ולא ידעתי מאין מסועו. עכשיו מורי עונה על הקושייה הזאת או על ההשגה של הראב"ד על הרמב"ם פה. תראו את לשונו של הראב"ד כמה שהיא חריפה, אבל לא צריך להתרעם עליו ולא כלום. כך היה דרכם של חכמי ישראל הגדולים שהיו משיגים זה על זה ומשתמשים בלשון לפעמים בוטה, חריפה מאוד, עם כינויים שכביכול בימינו היינו אומרים אלה כינויי גנאי, אבל זה היה הסגנון של התקופה מכיוון שהם היו מקפידים מאוד מאוד והיו מחמירים היטב היטב ולכן לשונם חריפה ביותר. כן, בדיוק, נכון מאוד, כן. כבר אנחנו מוצאים באמת שכבר חז"ל בתלמוד משתמשים בלשון בוטה כזאת חריפה, יש לה משנה תוקף. כלומר, אם תלמידי החכמים מרשים לעצמם להשתמש בלשון הזאת, הרי שהם מרשים לעצמם. אבל לא כל אדם מן היישוב יכול לפתוח את פיו ולהוציא איזה דבר לעז או איזה דבר גנאי על תלמיד חכמים, שהרי הוא לא רואה את כל התמונה הרחבה, וזה כל העניין. יש לו גם כן מוגבלות בידע התורני. אם כן אומר מורי, וכבר תאמרו עלו רבד רבים שאילו עיין בוריף המוסוי לפונו תומי וראו גרסותו לא היה תומי ועיין כסף משנה ולחם משנה
ובפרות עבודת המלאך לגמן. שם מסעדת ג'רסו והנוסחו בג'מרו והפירוש דברי רבנו והבונותו אמת ויסיב ונוכל וגיוב. אך אועיר על שני דבורים ובכוך לא גשיו מדי גושיית הכסף משנה והלחם משנה ואין צורך לדברי המשנה למלאך שנזגוג לתירוס הלחם משנה בעוד שגושיו מעיגרו לתרה. שני דברים. ראשון מה שכותב רב"ד ליום הדין הג'ודל וכולי אומנם נזכור מוסוך כזה בחמות דרשות חז"ל ואף נזכור בתרג'ומים אך בתרג'ומים דהיינו בתרג'ומים לתורה בפסוקים שנוגעים לעניינים של תשובה או לעניינים של חטא ועוון אז נזכר יום הדין הגדול גם בתרגום אונקלוס וגם בתרגום יונתן בן עוזיאל, כן? מופיע הפסוק למשל ליום דינו רבו, יום דינו רבו שמחשבים עם הרשעים, למשל נדמה לי בתרגום של הפסוק האחרון של שבות וראש חודש והיו דרוען לכל בוסר, כן? אז שם יבואו חשבון עם הרשעים. יונתן בן עוזיאל מביא את הדרשו של חז"ל לעניין יום הדין הג'ודל, יום דינו רבו. יש עוד כמה מקומות אחרים, זה מה שרומז פה מורי ולא מפרט. הלאה. אך לשיטת רבנו אין מוסוך כזה כלול, אין יום דין ג'ודל ואין יום דין גודל, יש רק יום דין אחד בראש השונה שבו עוברים לפונו כבני מרון ונחזור על האדם לחיים ולמוות. תראה שם אך בזמן הידוע לפני מי שאומר והיה עולם בזמן הידוע לפני מי שאומר והיה עולם שבו נסגורים מעשה האדם ומחשבתו ונחזור על מיתת עונש אם שינו מעשו מכפי שהיה בראש השונה וזהו האמור לאל בשעת מיתתו. מה? כן, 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 כן. רק מורי לא כתב את זה משום שבדרך כלל אדם מרגיל את עצמו לומר לשון נקייה. אם היה אומר למות טוב גם היה טוב, כי זה גם כינוי, כן? בין לטוב בין למות טוב. אנחנו לא אומרים בין לרע, לא מזכירים את הרע. וכמו שכותב לעיל סיון רביעי וכל אדם לפי המסור שהולך בו זוכה לחיי העולם הבא מבחינה מסוימת כי כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא פרות לאדם הנחרבים וכד לגמן ומיד לאחר הפטירה הוא הולך לעולם הבא כי אדם לפי חמפתו כל אדם לפי חמפתו וכמו שכותב רבנו לגמן סופר הגשמיני ולבראשם נאחד שיטת רס"ג שכנראה ג'מהור סובר אודו ושום בארתי ואודו מסדיקים שהולכו מן העולם הזה صديقים הם הזוכים לתחיית המתים וכמו שכותב רבנו בפירושו לפרק חלק והביא לשון חכמינו זיכרונם לברכה בכמרו תענית תחיית המתים לצדיקים ואין דין נוסף לפני תחיית המתים ועיין לעיל פרק ראשון סיום כד שום הבאתי לשון רבנו שהוא גם דעת רס"ג שאין שום תיקון לאחר המוות ובסוף שהאדם הולך כך נשאר לדורי דורות ולפיכך כל המוסוך הזה שכותב רב"ד זור הוא לרבנו. כלומר הטענה שמורי דוחה רב"ד משום שיש פה שתי הנחות יסוד שונות. רבנו יש לו הנחת יסוד אחת ואילו הרעב"ד והרס"ג יש להם הנחת יסוד אחרת. וכשבא אדם ותוקף או מעלה קושי או השגה כשיש לו הנחת יסוד שונה אז היא נופלת ממילא כי זה לא אותו דבר. אנחנו לא מדברים על אותו מצע משותף. בדיוק, ג'וברו רעמה. מה זה? בהחלט. שאין שום תיקון לאחר המוות. אין תיקון לאחר המוות. זאת אומרת, אפשר להבין על רקע זה את האמרה של חז"ל, יפה שעה אחת בעולם הזה. נכון, נכון. שבשעה הזאת אתה יכול לעשות את התיקון. בוודאי, בוודאי. זה גם יש לזה השלכות לכל אותה אמונה זרה שנכנסה ליהדות
בגלגול נשמות. מה הטענה של גלגול נשמות? שאם אנשים הגיעו לעולם הבא והם לא שלמים, הם לא צדיקים, הם בינוניים, אז יש להם חצי קוראים לו, הקופה שלהם, זה עבירות. אז אומרים להם תחזרו, תתגלמו בגופות של בעלי חיים או של אנשים אחרים, נשמות אחרות, כמו שהדרוזים מאמינים עד היום בגלגול נשמות. וגם חלק מהיהדות, ריבונו של עולם, ירחם השם. כן? אני אומר את זה עכשיו, חבל שאתם מקליטים, כדי שלא יפלילו אותי. הרב אמנון יצחק מפזם את הגלגול הנשמות שלו בכל חור, בכל מקום, ופורט אותו לפרטים. יפה מה שאתה עושה, שאתה מחזיר בתשובה. אבל למה על החשבון אמונה כזאת זרה? זה אמונה של הברהמינים, של ההודים. של ההודים. מה זה? הוא מאמין בזה. עוד פעם, אמרתי שיש מאמינים. אמרתי שיש מאמינים. שאני כופר שאני לא מאמין. אז אני אומר, למה אנשים מאמינים בזה? זה זמורת זר ביהדות. זמורת זר. מה לעשות? מה אני אראה קולורבי אצל השכן? אם אני לא אגדל אצלי קולורבי, אז למה אני צריך להתלהם מהקולורבי של השכן? לא יעזור, הוא מאמין בזה חזק. אני יודע שהוא מאמין בזה חזק, אבל אני אומר, הוא אחת הדוגמאות של בעלי תשובה. תביא אנשים להיות בעלי תשובה, נקיים בדעתם. בעלי תשובה, לכם. למה דווקא בעלי תשובה? אנשים רגילים, זה המסורת שלהם, וככה הם קיבלו את זה, יגידו לך, אתה לא בסדר. בסדר, אז לכן אנחנו באים לכאן, אתה רואה פה מהדברים הללו, לפי שיטתו של הרמב"ם, אין תיקון אחרי המוות, אין. מה שאספת בקופה שלך היום, מחר, שעה אחת בעולם הזה, עדיף על פני כל השעות שתהיה שם, כי אתה לא יכול לחזור. זאת אומרת, אין חזרו. שאלו, יש גם מצווה מתמשכת. מה זה מצווה מתמשכת? דוגמה, אני יודע שיש מישהו... יש למישהו קרן שהשאיר... כן, אחריו. כן. והחסד מתמשך, אחרי שהוא נפטר. הבנתי, אחריו. זה הכסף שהיה שלו. כן. שאלה טובה. זאת שאלה טובה. כן. כן, או כן. אני מבין, כן. או שלומדים לזכרו, כן. כל הפעולות שאנחנו עושים לזכר הנפטרים. עושים יום עיון לזכרו, וזוקפים את זה לזכותו, ואנשים גם אומרים אחרי דרשה שלהם, יהיה רצון שכל מה שאמרתי יהיה לעילוי נשמתו של פלוני, או לזכותו, לזכרו. אדם תורם את הבית שלו שיהיה... בסדר, אתה מדבר בכסף, אני מדבר איתך במילים, בדרשה, בנאום, בלימוד, בשיעור. זה לא ימחר ולא... לא, הוא אומר היא מתמשכת, כיוון שהוא התחיל בעודו בחיים, הוא בנה אחריו על שמו. הקופה קרויה על שמו, והוא נותן גמילות חסדים, הם נותנים בשמו. אז מה, זה נזקף לזכותו או לזכותם? זה לא שלאף לפני שנפטר. נכון. או הקדש. מה? הקדש, כן. בסדר. אתם רואים, יש כאן בעיה, אבל העניין של גלגול נשמות, תעזבו לרגע את כל השאר, הוא זמורת זר ביהדות, וזה ברור לכולי עלמא. כולם מסכימים בזה, אבל לצערנו הרב, זה כנראה אחד מהגיבובים. מה? לא, השאלה היא מאיפה אתה מתחיל את זה. אם אתה מתחיל את זה למקורות חז"ל, אז לא תמצא שם גלגול נשמות. אם תתחיל את זה מאמצע ימי הביניים, כשהמסורות האלה הגיעו מהמזרח, מהודו, מהאמונות של עובדי האלילים הללו, הם הגיעו למערב, וזה מצוי גם בנצרות. לא רק ביהדות, גם בנצרות. כשהנצרות נחשפה למזרח, אז הם הביאו את ההשקפות הללו. השקפות שעוברות את הימים ואת האוקיינוסים. זה בתשובה, זה עוזר להם. נכון, גם להם. נכון. נכון. הם ישר תולים את זה בהסבר הזה. אבל אם אנחנו נאמנים לשיטה הזאת שאומרת, ניתנו לך 70 שנה, 80 שנה, 90 שנה, זה פסק הזמן שאתה ממלא את הקופה שלך בזכויות. כן? ובקבלה. מה? כן, ואז הקבלה אימצה את זה. תודה רבה. אם הארי הכניס את זה. כן. נכון, ואז הקבלה הכניסה את זה. זאת אומרת, הקבלה שהיא צומחת אי שם בראשית ימי הביניים, ואם נאמר שבמאה ה-13 כבר הזוהר היה מפורסם בספרד, ומשם הוא התפשט למזרח. רבי יצחק סגי נהור, כן, נכון מאוד. או משה די ליאון, לא משנה. אבל יש דיון עם זה 3 פעמים. נכון, גם הם לא גיבשו. נכון, בסדר.
אבל אתם רואים פה יפה, אתם רואים הרעב"ד שיושב בפרובנס, זאת אומרת בצרפת הדרומית, ושם יש חוג של תלמודאים שהם נתפסו לשיטה הזאת, כן? ומצד שני הרמב"ם שהוא יושב במצרים, אנדלוסי שיושב במצרים, אבל הוא מנקי הדעת, הוא לא קיבל את הטענה הזאת, וההודים היו הסתובבו במצרים גם כן, והנצרות גם הסתובבה שם, הם ידעו את הדברים האלה, אבל הכחישו אותם. חלק מהקראים הקדמונים מכחישים את זה, הקראים מכחישים את זה, זה לא נתפס אצלם, בכלל לא. איך אפשר שנשמתו של פלוני תגלם בתוך פרה, כמו שההודים מאמינים עד היום? למה הם עובדים את הפרה? כי הם אומרים זה נשמה, והפרות חוצות את הכביש והולכות שם ומלכלכות את כל העיר, את כל המקום. אתה הולך לקיצוני. למה קיצוני? זה מציאות, למה קיצוני? אתה רוצה פה שהפרות שלך יסתובבו ברחוב? תוציא אותם משוק מחנה יהודה, תוביל אותם, יאללה. הנה זה מורי תעזוז וזה מורי תעזן. תדבר על הדת שלנו, לא על ה... אני מדבר על שלנו, מה אתה רוצה? הרבה רבנים מניחים את זה גם בתלמידים בישיבות. כן, כן. כן, נכון, זה מה שאומר חנוך, כן. נכון, צודק, אתם צודקים, אני אומר, אני לא מתעלם מהמציאות של האמונה שהיא קיימת בקרבנו, אבל אם אנחנו נבין את אושיותיה, את הבסיס שלה, מניין זה נולד, ונגלה שזה זמורת זר, אז זה חמור יותר מאשר אם אנחנו נאמר שאנחנו, נגיד שאנחנו חוגגים את הקריסמס שלהם. זה חמור יותר, כי זה עניין אמוני פה. זה עמוד בסיסי של היהדות. איך אפשר להאמין בדבר כזה? אבל אם זה יתגלגל, כפי שהוא אומר, אם זה יתגלגל לקבלה, כן. אם זה יתגלגל לקבלה, והקבלה היא בכל אופן ענף לא מבוטל ביהדות. כן. אי אפשר לבטל את זה, כי היו גדולי ישראל שהיו גם רציונליסטים, היו גם זה וגם זה, כן. איך אפשר להתייחס לזה? איך אפשר להתייחס לזה? תראה, כמו שאתה, תראה, אמרנו שיש לפעמים סתירות בתפיסות של ההשקפות. אדם יכול להכיל בעצמו הכלה, הוא יכול להכיל את שני הענפים ביחד, גם את הענף הרציונליסטי וגם את הענף המיסטי. והדוגמה הבולטת שאני אוהב תמיד להביא אותה זה הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה, מגולי ספרד שחי במצרים, תלמיד חכמים ענק, שהותיר אחריו שו"תים, כן, ואחר כך עלה לארץ ישראל. הארי הוא תלמידו. כן, והארי הוא תלמידו, זאת אומרת, לא רק זה שאנחנו רואים שהוא מקובל, אבל הוא גם פרש לנו את הרמב"ם, במפורש, פרש את משנה תורה, זה הלכה. בתוך ההלכה הוא לא מכניס קבלה, בכלל לא. אבל הוא האמין בגלגול נשמות, כתב על זה חיבור. יש חיבור שלו על גלגול נשמות. אז רואים... מה? אברהם בן הרמב"ם לא האמין בגלגול נשמות, הוא היה חסיד במובן הסופי של המילה. החמיר על עצמו והקפיד בהנהגות מיוחדות שהוא היה מושפע מהעולם הסופי במצרים. מה לא מצא חן בעיני אביו? לא, זה לא שייך, לא. הוא התחיל כנראה בעוד אביו חי, אבל אולי, לא, אנחנו לא שומעים מאביו שום דבר על העניין הזה. שום דבר. אם הוא החמיר על עצמו ולא גזר גזירה על הציבור, אז זה כמו חסידים מאנשי מעשה, שהחסידים נוקטים לעצמם הנהגות שהן מחמירות יותר. כמו אדם שגוזר על עצמו צום שני וחמישי. אבל הוא לא אומר לבניו להתענות כמוהו, אלא הוא גוזר על עצמו. זה משהו זמני או משהו, נאמר, אישי, פרטי. זה עניין אחר. אבל הוא לא האמין בגלגול נשמות. רבנו אברהם הוא... רשם את זה מפורש, ויש ציטוט של זה. של מי? רבנו אברהם. על גלגול נשמות? צריך לבדוק את הציטוט. אם זה ממנו. צריך לבדוק. אתה יודע, יש תופעה בימי הביניים שכל מי שכותב משהו תולה את זה באילן גבוה. צריך להיזהר, תביא את הציטוט. נלמד. אדרבה, אם זה רבנו אברהם, אני מוכן לקרוא. יש ספר שלם של נפתלי וידר, היה תלמיד חכמים יהודי יקר מאוד שחי בבריטניה, באנגליה. ואחר כך בא לארץ ולימד באוניברסיטת בר אילן וכן הלאה, והוא עסק וידע ערבית יהודית היטב. אז הוא כתב ספר השפעות אסלאמיות על היהדות, ורוב הספר זה מסתמך על ההנהגות הסופיות של רבנו אברהם בן הרמב"ם.
הוא לא מזכיר שום דבר, הוא מזכיר דברים שיש להם אולי מקבילות בקבלה, אבל לא גלגול נשמות. ספר חשוב, יצא בהוצאת מכון בן צבי, בהוצאה השנייה שלו. אז אפשר לקרוא עליו, בהחלט. יש לנו מחקרים היום טובים, ולאט לאט התמונה לגביו הולכת ונפרסת, ועכשיו פרופסור מרדכי עקיבא פרידמן, שהוא מומחה לרמב"ם, מוציא עכשיו, הוא ליקט את כל השו"תים של רבנו אברהם, והוא עכשיו הולך להוציא את זה לאור, עם מבוא חשוב על התקופה שלו, ואז נראה באמת מה היו באמת ההשפעות האסלאמיות הללו שהטביעו את חותמם על תורתו האמונית של רבנו אברהם. מה גרם לזה כאן? זאת השאלה. הנה, אתם רואים? זאת שאלה טובה. התלמוד אומר בהרבה מקומות, ברו מזכה אבו. הבן מלמד זכות על אבי. הכיצד? אם אתה, לשיטתו של הרמב"ם, צברת את כל הזכויות שלך... מה זה? זאת שאלה אחרת. לא, אבל שם ההקשר הוא אחרי המוות. שם אחרי המוות. אם אדם עושה מצוות בעולם הזה, אז הוא כאילו מלמד זכות על אביו בצורה כזאת. זה מופיע עכשיו. אם ככה, זה עוד יותר קל. אם ככה, זה באמת, אין לנו הגבלה. כלומר, למה שואלים למה לא אמרו, לא הזכירו את מנשה בגלל זה וזה וזה? למה, וכן הזכירו את חזקיהו ואת עשה וזה וזה? זה לא קשור כל הרבנים שמזכירים את המשפט. לא הזכירו את השם שלו בתוך אלה, שזה כדי לא להעליב אותו. בסדר. עכשיו תראו. לא בגלל לא במשמעות שאתם מפחדים. בסדר. זה לא נכון. אנחנו תראו, יש ביטויים אצל חז"ל שהם ביטויים שהם משתמעים כפישותם בצורה מופרזת. אבל אם אנחנו מפרקים אותם לגורמים ומבינים אותם שהם סמליים והם משקפים אידאות אחרות או תכנים אחרים שהם יותר רציונליים, אז קל לנו להבין את זה. אתן דוגמה. למשל, אם אנחנו אומרים, כמו פה במקרה הזה, ברו מזכה אבו, או דוגמה אחרת שאנחנו מכירים את המדרש הידוע על דובב שפתי השני. כל תלמיד חכמים שאומרים שמועו הלכו מפיו בעולם הזה, שפתו דובבות בגבר. מה זה? מה זה? הוא ביסלי לחש? בקבר? מה זה הדבר הזה? אז זה ודאי שאי אפשר לתפוס אותו כפישוטו, וצריך להבין את התוכן. ולכן צריך לקחת פרשן שהוא הולך בשיטה הזאת הרציונליסטית ויודע להפקיע את הביטויים הללו ולהאיר את המטאפוריקה, את ההשאלה, השימוש המושאל בביטויים הללו. כמו למשל הרב לנדה בכבוד חכמים, מוצאים את הסוגיה בגמרא באיזה מקום זה, באיזו מסכת, הולכים לכבוד חכמים, הוא מביא את המעשה, או לוקחים את הספר של הרב צדוק, הרב שלמה צדוק, כן? שולחן שלמה, גם הוא מתמודד עם זה, והוא מנסה לתת תירוצים. המאור לאגדה. אז יש לנו כבר שניים, יש יותר, אבל אלה הקרובים אלינו. ואז קוראים שמה, פתאום אתה רואה שיש לביטוי הזה משמעות אחרת לגמרי. ואנשים באים רבנים ואומרים את הדרשה הזאת כדבר רגיל, כערבה חבוטה לפני פטירתו של תלמיד חכמים, כשהם מזכירים שמועה מפי. מה שייך? מה זה שייך? אבל מה, הם אומרים את זה וכולם כבר מכירים את הדרשה הזאת מהתלמוד או מהלימודים שלהם וכן הלאה. שפתותיו דוברות בגב, כן. אז אולי זה אחר לגמרי. זה לא ששפתותיו מדברות בקבר, זה כאילו שהוא נותן לנו תזכורת על מה שהוא הוריש לנו. וזה בהלכה מופיע, שהאדם צריך לחלוק כבוד לאביו כשהוא מביא שמועה מפיו. ההלכה בהלכות אבל. צריך לומר, כוחו אומר, אבו מורי זכרו לחיה עולם הבא. זה הלכה. כן? כוח שומעתי מפי אבי. אז ברגע שאני מזכיר את השם של אבי, זכרונו לברכה, ואת מה שהוא לימד אותי וחינך אותי והשמיע לי, אז זה כביכול, הוא כאילו עומד והוא אומר לי את זה כרגע. כי מדי דברי בו,
כן. זכור הזכרנו. בדיוק, הנה, יפה, הנה, כי מדבר איבו, זוכר אז קראנו. זה מעמד של זיכרון. ברור, אבל לא לתפוס אותו כפישוטו, שפתיו דובבות. זה לא ככה. הרב"ד לא האמין בגלגול שמות. מה? הרב"ד לא האמין בגלגול שמות. הרעב"ד. לא האמין. בספרי האמונה רב"ד מתנגד לגלגול שמות. בסדר, אז הנה אחר. ויכוח אחר לרמב"ם. לא, פה זה מה קורה לא, הוא לא... בחודשים הראשונים? אני גלגלתי את זה החוצה. כן, רק שלא הבינו. ברור, לא, שלא תבינו לא נכון, אתה צודק. הרעב"ד לא מדבר פה על גלגול נשמות, אבל אנחנו מבינים שאם פסק חייו, זמן של חייו של האדם, יהיו 100 שנה, 120 שנה, אחרי 120 שנה, אתה לא יכול להוסיף ולא לגרוע ממה שהוא צבר לעצמו. התרמיל שלו כבר מלא, מוכן, עם זה הוא הולך לשם. רציתי להגיד... זה רעיון שמופיע אצל טובי המשוררים של ימי הביניים וטובי המלומדים של ימי הביניים. ואוכין סדותי ליום פרידותי. ואוכין סדותי ליום פרידותי. כאדם שיוצא למסע, מה הוא עושה? הוא לוקח את התרמיל, מכין לו אוכל, שם לו קופסאות שימורים, מכין לו שם את הפת, הוא יוצא למדבר, הולך לאיזה מקום מרוחק, הוא לא יודע לאן הוא הולך. בצורה כזאת. אם לא יכין לעצמו אוכל כאן, מה הוא יאכל שם? אז זה המשל על אדם שהוא מקיים את המצוות כפי שהן, כמו שצריך, וצובר לעצמו ידע תורני ממדרגה ראשונה, וזה הולך איתו אחריו, שום דבר אחר לא ילמד עליו זכות, רק אלה, ברור, לא יותר. יום הפרידה זה יום המיתה, זה הכל. מה שאחר כך, אמרנו, נגמר הסיפור. נכון, אני אמרתי לכם את הסיפור הזה של, זה באמת, אני לא יודע אם אני סיפרתי לכם, אני כבר לא זוכר את זה. יש ספר שכתב אברהם עובדיה, עובדיה זה עווד, הוא היה יהודי תימני שעלה לפני קום המדינה, והוא היה, הם מאזור הנהם, נון הימן. נהם זה באזור שנמצא צפון מערב לסנא. ושם הייתה קהילה גדולה של תלמידי חכמים. הוא כתב ספר בשם נתיבות תימן וירושלים. זה היה סיפור החיים שלו בפנים. זה סיפור מעניין מאוד מאוד. ובפנים גם כן צירפו את הדברים של המוכתר של כפר השילוח, מורי יוסף מדמוני. צירפו אותם שם. מי שהוציא את זה לאור זה פרופסור יוסף טובי. אבל מה הסיפור שם? אבא שלו היה צורף מעולה. אז הוא היה שייך לצוות של הצורפים של המלך, של האימאם, האימאם יחיא. והוא היה מכין את כל הקישוטים ואת כל התכשיטים לנשים. הוא היה עובד חצי שנה בביתו וחצי שנה שוהה בבית האימאם. היה לו מקום מיוחד שם. אז לימים, כשהוא נולד, אז הוא גדל קצת, ואז הוא היה חריף, תלמיד חריף באמת, והוא הצטרף לאבא שלו והיה עולה לבית האימאם. כנראה שהוא היה ילד יפה, נאה מאוד, והאימאם אהב אותו מאוד מאוד. היה מושיב אותו על ברכיו ומשחק איתו וכן הלאה וזה וזה. עכשיו תשימו לב, קוראים לו לאנקדוטה או למעשה שהוא מספר במו פיו, הוא כותב את זה. הוא אומר שפעם הוא בא עם אבא שלו כשהוא היה עוד ילד קטן, והאימאם צחק איתו והיה זורק לו בוקשה או ריאל על הרצפה כדי שיראה איך שהוא לוקח את הכסף ואוסף אותו ומכניס לכיס שלו. לקח את הילד והושיב אותו עליו, והוא התחיל לצחוק איתו וכן הלאה, ואז הוא שואל אותו בהקנטה. הוא אומר לו בתימנית, שתתסלם, אתה רוצה תהיה מוסלמי? והוא מחייך לו הילד ככה ולא עונה. הוא אומר לו, אם אתה תהיה מוסלמי, אתה תהיה, איך קוראים לו, תהיה לצדיק, ואתה תדחול על ג'נה, אתה תיכנס, ואיך קוראים לו, לגן עדן. כן, אז מה הוא ענה לו הילד? הילד ענה לו, פתגם תימני ידוע. הפתגם אומר ככה, ما قد رجعش مسلم من الجنة من مشجر ولا يهودي من جهنم محرك. ברור, בתרגום עברי פשוט, עדיין לא חזר לעולם הזה מוסלמי שזכה לגן עדן כשהוא במשגר עם מושגורי, יש לו גרגוש מלא, קוראים לו ריחן ושדף
כאילו שהוא מנצח, כן? שהוא זכה לגן עדן, ומצד שני כביכול היהודים נידונים לגיהנום, לא חזר שום יהודי מהגיהנום כשהוא שרוף, ברור. אז זה אומר משהו, אף אחד לא חזר ואנחנו לא יודעים איך זה נראה ולא שום דבר, אבל אתם רואים פה שיטות חשיבה, אלה שיטות חשיבה, פשוט מאוד. בואו נראה עכשיו את הטעם השני שמורי מזכיר אותו. לדעת רבנו, כפי שכבר כותבתי לעיל בפרק זה ציון רביעי, חשבון היחיד הוא לא לבדו, ועמו מתנהגים כאמור כאן. ומה שכותב רבנו לגמן במה דבורים אמורים ביחיד אבל הציבור וכולי, כלומר כאשר נידונת מדינה לפי רק זכיותיה לאובדנה או ליישובו, אינו לפי מניין הצדיקים או הרשעים שבו, אלא לפי מניין הזכיות והעוונות באופן כללי. כי תוכן מדינה שבו 10 אנשים, 6 הוגדרו צדיקים בדינו מפרותי ו4 רשעים, אלא שבמניין העוונות הכללי הם מחסו על מחסו, אז נוהגים עמהם כמו שכותב רבנו כאן. ואין היחידים נטים באובדנו עיר, אלא העיר עובדת כי כיבוס כזה אינו ראוי להתקיים. וכך כאשר דונים כל העולם בזמן הידוע לפני הקדוש ברוך הוא, כך נוהגים עמהם כציבור. ושלושה מוחלים להם אם מוחלים, ותחילה תולין להם עד שתיוודע התוצאה הסופית של החשבון. וכשרובם עוונות הם נשחוטים כהגדרת רבנו וכד לעיל. אתם רואים, רבנו זהיר, הוא מחפש את המילה בעברית שמתאימה לענישה, וזה השחוטו. הם נשחוטים. הוא לא אומר איזה עונש הם מקבלים, כי הוא לא יודע, ומי יודע מה יהיה העונש. ומעטו לא גשיו מדי גושיות הכסף משנה והלחם משנה והמשנה למלך ועוד. ועתו אוהבי דברי המפורשים מבלי להעיר עליהם, כי לדעתי דברי רבנו ברורים היטב. ועיין ראשון לציון עמוד קק, ועיין מרכבת המשנה רפופורט שהאריך, ועיין גם משנה כסף באורך רוב. כותב הכסף משנה ביומו שם תניא, רבי יוסף רבי יהודה אומר, עובר אדם עבירו פעם ראשונה ושנייה מוחלים לו, שלישית אין מוחלים לו, שנה אמור, וזה הפסוק שכולם מביאים אותו מאיוב, מספר איוב, את הפסוק הזה שהוא מזכיר לנו את המספרים, כן? הן כל אלה יפעל אל פעמיים 3 עם ג'ובר, והתניא שלישית מוחלים לו, רביעית אין מוחלים לו, בתמיהה, זה מה שחז"ל אומרים. התשובה של הגמרא, הבא יחיד, הבא ציבור. זוהי גרסת הוריף, והיא גרסת רבנו. עיין תורת משה סומצין, מה שהקשו על זה מדברי הג'ודו. הכתיב הזה צונצין זה לא מילה סינית, זה נראה כאילו זה סינית, זה לא סינית, זה הדפוס הידוע של שונצינו באיטליה, ששימש בימי הביניים להדפסת התלמוד ולהדפסת ספרי קודש אחרים, הוא היה נפוץ מאוד. הואיל והמילה היא איטלקית, אז יש שכותבים אותה בשין ויש שכותבים אותה בצדי, אז יוצא העגל הזה, סונצין, זה נשמע כאילו זה סינית, קונפוציוס משהו כזה, מדרימה. והרב"ד לא היה ג'ורס כן, ולפי כך כותב שלא ידע מאין מזוהו. ודע, תג'רסינן בתרגום גמוד ראש השונה, בית שמאי אומרים, 3 כיתות ליום הדין, צדיקים ג'מורים, נכתובים ונחתומים לו על תור לחיים, רשעים ג'מורים, נכתובים ונחתומים לו על תור למיתו, בינונים יורדים לג'הנום ומספספים ועולים. ורבנו יפורש מילים הללו מושל. אתם רואים? צריך להיזהר בדברים של חז"ל, כי יש מהם פשט התוכן והמשמעות, ויש מהם מושל, ביטוי מושאל, מטאפורי, ציורי, שאם ניקח אותו כפישוטו נגיע לנמנעות, לדברים שהם בלתי נתפסים ואין השכל.
בעין המציאות. מה זה מספספים בועלים? מה זה? הם הופכים להיות משרוקיות? אם כן, אומר פה מורי בהערה המרובעת, ורבנו יפורש מילים הללו מושול ולא אפורת, ובית הלל אומרים רב חסד מטה כלפי חסד. תנו דבר רבי שמואל מעביר ראשון וכוחי ימידו אמר רבו ועוון עצמו אינו נמחוק, או ועוון עצמו אינו נמחוק, דאי קורבו עוונות מחשיב בהדיהו ואיתמה כיוון שכותב ואם נמצאו זוכיותו כנגד עוונותו אשר משלישי ואילך מעבירים על כל עוונותו ראשון, אם כן מיד הוא נחתום לחיים. ואיך כותב לעיל שהבינונים תולים לו עד יום הכיפורים, ואם לא עשו תשובו נחתומים למיתו. ויש לומר דלעיל איירי בראש השונה, ואז אין מעבירים ראשון אלא מונים כל עוונותו ג'מות אתו ראשון ג'מת השני, והחום מיירי בשועת מיתותו לא דעת אם ילך לג'ן עדן או לג'הנום. ואיתמה עוד קושיה, אם כן דבשועת מיתו מיירי החגה אמר במה דבורים אמורים ביוחיד אבל בסיפור תולים וכולי, דה בסיפור לא שייך בשועת המיתו שכל הסיפור אין מתים ביום אחד, לשן נאמר שנידון כאחד אם ילכו לג'ן עדן או לג'הנום, ועוד שאומר תולין לוהן ובשועת המיתו לא שייך תולין. התשובה, ויש לומר דשייך לומר שהסיפור נידונים כאחד אם ילכו לג'ן עדן או לג'הנום, והכיצד אם כל אחד מהסיפור לא עושה עוון בפני עצמו לשילך לג'הנום אבל הוא ראוי ללך לג'ן עדן, והסיפור בכלל חטאו, והסיפור בכלול, כן, והסיפור בכלול חטאו חטאים הראויים בעדם לא ללכת לג'הנום. ילכו כל אחד ואחד כשימות לג'הנום, שהרי עשינו דור הפלוגו אין להם חלק לעולם הבא, ולא אשכחן שמתו כולם כאחד אלא ודאי כדאמרן. ומה שכותב תולין עניינו שתולין לוהן שלוש עוונות ואין מניחין אותן במשקול עד שישגלו כל עוונותיהן, כיוון שנשגלו כל עוונותיהן אם נמצאו מרביעי ואילך מרובין על זוכיותיהן אותן שלוש עוונות מסתורפים ודונין אותם על הכל, ואם נמצאו זוכיותיהם כנגד עוונותיהם מרביעי ואילך מעבירים כל עוונותיהם ראשון, ומעתו לא יקשה על רבנו מה שיקשה עלו הרבד זה מן הערבוב וכולי. ולדעת רבנו ההי דרבי יוסף ברבי יהודה בשנידונים ילך לג'ן עדן או לג'הנום דומיו דהי דרבי ישמעאל. כלומר להפך, הוא רואה בזה קרבה בין שני המקרים של שני המקומות הללו בתלמוד ולא סתירה לכאורית כפי שהובן מדברי הדיון שלפנינו. ועיין יגהל שלום, זה לא פגשנו אותו מזמן, לא ראינו אותו לפני כן, אבל זה ראשי תיבות יגהל שלום. מי זה בעל הדובר הזה? אולי נכיר אותו באיזה מילה קצרה. יגהל שלום, יגהל שלמה, רבי שלמה אוב בדין פינטשו מחכמי אשכנז. ועיין יגהל שלמה הכסף משנה, שהביא את גושיית הכסף משנה האוכתולין עד יום הכיפורי וחודה ונראו לתורס דאי מושום שלוש חילוגי כפורוהן ותשובו עם כל אחד ואחד עובר על עשה ושוב אינו זוז משום עד שלא חלין לו, עובר על לא תעשה ושוב תשובו ותפילו ביום הכיפורים מכפרים. וכן כותב רבנו לעיל פרק ראשון. ואם כן יש לומר דמה שכותב רבנו דבינונים תלויים עד יום הכיפורים מי ירי בעובר על לא תעשה ועשו תשובו, וחוס מלא תעשה הוא מעשו על מעשו ואינו נכרע מיד בראש השונה לטובו, דה תשובותו לו עד יום הכיפורים אסל לא תעשה.
משום החטא תלוי עד יום הכיפורים, ויום הכיפורים ג'ומר הכפורו ונכתוב לחיים, ועיין שם שהאריכות בתירוסים שונים. ולגושיית הכסף משנה דלעיל בתחילת הפרק רובו זוכיות רובו עוונות, ויש בינוני שתולים לו עד יום הכיפורים, וכהן אף מחסו על מחסו היינו שוגול מעביר ראשון ראשון, נמצא שאין בינוני שתולים לו עד יום הכיפורים. נראו דלוגש יום מדי דרבנו דייק בלשונו כדי לסלק גושיו זו, דלעיל כותב ושיגול זה כלומר העושוי להגדור הצדיק בראשו אינו לפי כמות הזוכיות והעוונות אלא לפי איכות, ובזה הבינוני תולים לו עד יום הכיפורים מעטו אותו שזוכיותו באיכותון מרובות שהוגדור צדיק, מה יהיה ביחס לעוונותו? היה עונש עליה, ואם כן בזה או בבו או היה מוחלו. לזה ולצורך זה בלבד נמנין הזוכיות והעוונות ונשגולים שיגול כמותי ולא איכותי, ומעבירים ראשון ראשון לא רק למי שזוכיות ומרובות אלא אף לשוגול משום מטה כלפי חסד, ובשיגול זה אין בינוני. ואם תשאל אותו שהוגדור צדיק מפני שזוכיות ומרובין באיכותון ובכמות עוונות ומרובין, מה יהיה דינו? לא גשום מדי, הרי מפורש בהלכות 13 דונין אותו על כל העוונות ואין מעבירים לו, ויש לו חלק לעולם הבא, ואף נכתוב לחיים בשל רובנו איכותי של הזוכיות. ולדעתי לא הניח רבנו שום מוגם לגושיית הכסף משנה כלול. במילים אחרות מה שאנחנו רואים פה זה שילוב של האיכות של המצוות, האיכות של המצוות, לא רק הכמות. אנחנו רגילים, או השקפה המונית היא זה שהריבוי הוא קובע את התוצאה, בדיוק. צבירת הזכויות. צביקה. כלומר, כשאדם בא ואומר, ראינו הפגנה והיו שם עשרות אלפים של אנשים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ואתה לא יודע מי הם האנשים הללו, מהו הרקע שלהם. האם באו בשביל, כל אחד בא לשם מסיבות אחרות. יש התכנסות, יש אנשים שהם חוליגנים כמו שמגיעים כדי לעשות הפרות סדר, יש אנשים שיש להם אידיאולוגיה אמיתית, אתה לא יכול להבחין ביניהם, כולם מעורבבים בפנים. אומר לנו פה בעניין האדם מישראל שצובר זכויות או עוונות, אם בזכויות שלו יש זכויות שהן כבדות משקל, כמו למשל, נאמר, דברים שהוא נמנע במכוון מלחלל אותם כדי שלא יגיע לענישה של כרת. ענישת כרת אין כמוה מבחינת החומרה, אז במצוות לא תעשה, ובמצוות עשה הוא עשה את המצוות לאשורן כמו שמירת שבת שהיא בחרת, אז הוא קיים מצוות שבת היטב והקפיד עליה היטב. אז ברור שזה לא דומה למצווה שהיא פחותה בערכה מבחינת הענישה או השכר עליה, ולכן גם שוקלים, השיקול הוא אם אפשר לומר בידיו של בורא עולם או על פי ראות עיניו הוא. שוב, ידיים ועיניים פה זה רק סמלים, אין לנו שום עניין פיזיקה, אלא לומר שזה רק על פי השקפתו ודעתו של בורא עולם, לא יותר. אנחנו כמה שנשב פה ונהיה מומחים, נהיה רואי חשבונות ונהיה אנשים שמתעסקים כל יום לומדים דף גמרא אחד ואחר כך כל היום בבורסה, לא יועיל שום דבר, כי אנחנו לא רואים את כל התמונה המרחבית. זכות על הציבור, והוא מוסיף לציבור, אם זה זכות, אם זו מצווה, או אם זה להבדיל עבירה, אז יהיה לטוב או למוטב מהבחינה הזאת. אז כל תזוזה קטנה אצלו היא משפיעה על המעגל השני, על המשפחה, היא משפיעה על המעגל השני, על המשפחה, על השכונה, על העיר, על המדינה ועל העולם בסופו של דבר.
דיברנו על זה בפעם הקודמת, והרמב"ם מודע לזה, כי הרמב"ם כתב לנו כמה וכמה רעיונות חשובים בפילוסופיה המדינית, ושם הוא היה מושפע מאבו נصر אל-פראבי, הפילוסוף הפרסי המוסלמי החשוב, שהיה אריסטוטלי ופירש הרבה דברים של אריסטו, והמושג של התלות הזאת, של הערבות ההדדית בין היחיד לציבור ובין הציבור ליחיד, הם למעשה עמודי תווך בתפיסה הסוציולוגית, המדינית, כן? של חלוקת היישובים בעולם. לכפרים, ערים, לא יודע מה, מושבים, קיבוצים, שכונות וכן הלאה. כל מקום שיש בו קיבוץ של בני אדם. סליחה, כן? איך זה מסתדר עם הוויכוח שבין אברהם לקדוש ברוך הוא? יפה, יפה. שאלה טובה מאוד, שאלה טובה מאוד. תראה, קודם כל אנחנו צריכים לומר שכיוון שזה לפני מתן תורה, וכיוון שאברהם אבינו הוא נחשב ביהדות לחברו של הקדוש ברוך הוא, אז הוא יכול היה לבוא ללמד זכות על מקום כזה שהוא לכתחילה הוא מקום הרשע והפשע. אז הוא מנסה ללמד עליהם זכות במשחק כזה של הימורים. 50 צדיקים, 45 צדיקים, 40 צדיקים, תוריד, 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 תוריד. והקדוש ברוך הוא בניחותא עונה לו, אם אמסו שם, ומוחלתי. אם אמסו שם, ומוחלתי. הוא עונה לו, כאדם שמדבר עם חברו, משא ומתן, ברור. אבל אתה רואה שבסופו של דבר המציאות טפחה על פניו של אברהם אבינו, לא יכול היה להציל את ארבע הערים הללו. סדום ועמורה, אדמה וסבויים. לא יכול היה אפילו או אחת מהן. לפחות אחת, אם היה מציל אחת מהארבע הערים הללו, היינו אומרים, דבריו נשמעו לפני הקדוש ברוך הוא, והוא מחל ליושבי אותה העיר, כיוון שהוא מצא משהו ללמד עליהם זכות. אבל כל זה לפני מתן תורה. אז התורה מספרת לנו, קודם כל, על גדלותו של אברהם אבינו, שהוא אנושי בתכונת החמלה והרחמים והחנינה שהיו לו, הוא הפגין אותה כלפי חוץ להציל את היישובים הללו שהוא לא חי בהם, ולוט לא חי בהם, אלא סמוך להם. היה לו אינטרס. כן, בדיוק. אז היכולת הזאת של אדם ללמד זכות על אחרים ולהציל את היישוב שלא יהרס ולא ייכחד מן העולם, זה בא ללמד אותנו. זה מה שחז"ל אומרים, מעשה אבות סימן לבנים, זה כל המעשים של אבותינו בספר בראשית. ופה יש תכונה חשובה, זו תכונת החנינה והחמלה, ללמד זכות על הזולת. למה הדבר דומה? לאדם שבא מן העבודה ושמע שהבן שלו עבר עבירה, סרח, והוא בא, הוציא את החגורה ובא להכות אותו. אז קם אחיו הגדול או אחיו הקטן והולך לו, אומר לו, אבא, לא, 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 אל תרביץ לו, אל תרביץ לו, לא, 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 והוא מלמד עליו זכות. אני לוקח את זה כדוגמה של ילדים במערכת משפחתית יפה. תכונת החנינה הזאת היא רצויה, והיא מחויבת המציאות, כי אחרת היה לנו עולם פרוע. אם אני הייתי דואג רק לעצמי ולא למישהו אחר, וכן הלאה. אם אני רוצה להעביר את רוע הגזרה, אני צריך לפרוץ בתחנונים, בבכי וכן הלאה, כדי ללמד זכות על מישהו. אדם חולה, אדם שנוטה למות, דברים אחרים וכן הלאה. אז בא לנו ספר בראשית עם המעשה הזה של אנשי סדום ועמורה, ומלמד אותנו מאברהם אבינו, לא זו בלבד שהוא פתח את ביתו ותיקן את מצוות הקבלת פנים או הקבלת אורחים, קבלת אורחים לאוהל שלו, והוא מאכיל ומשקה אותם ומלמד אותם את היהדות, אמונת הייחוד, אלא גם כשיש מקום שהם נאמר עליהם ואנשי סדום רועים וחטאים, אז הוא פותח במשא ומתן עם הקדוש ברוך הוא כדי ללמד עליהם איזשהו שמץ של זכות. כן, היום קוראים לזה, במשפט היום קוראים לזה, איך זה נקרא? צל של ספק. יש צל של ספק, ובמשפט האמריקאי בשביל צל של ספק לא עונשין. לא עונשין. מה? אם לא היה שם, היה נלחם ככה גם כן.
מה זאת אומרת? לא היה שם. אני לא יודע, אנחנו לומדים ממה שיש לפנינו, מהמעשים שנעשו, לא ממעשים רצויים לנו. אנחנו לא מציירים עולם אחר. ולכן חז"ל משתמשים באברהם לעומת נוח. נכון מאוד, וחז"ל מדגישים את זה. חז"ל מדגישים את התנהגותו של אברהם אבינו בהצלת אנשי סדום ועמורה, בניגוד לנוח שלא לימד זכות על בני דורו, כן? כן, בהחלט, בצורה כזאת, נכון. הנה, זו דוגמה יפה, בהחלט דוגמה יפה. שתי הדוגמאות בספר בראשית, והם אותות ומופתים לנו, כדי שנלמד מהם איך להתנהג, כן? אני את עצמי הצלתי. נכון, בדיוק. אני הבאתי את החומות. בדיוק. נפשי. כן. זה כמו שתמיד אנשים נמלטים מענישה קולקטיבית ואומרים, מה אתה רוצה ממני? אני לא הייתי שם, אני לא הייתי מעורב. לא, בכלל לא, בצורה כזאת. מוצאים את הטיפוס הזה בכל מקום. נשאול הורד בז בחלק שישי סימון בקסה. גשיות ובו דמחלק בין סיבור ליוחיד. ולא משמע הכי ביומו של היום הכיפורי והשיב עברו דגשיו וכבור הזירו הורבד ותו גשיו שמדי רואיו ליוחיד מדחתית הן כל אלה יפעל אל וכולי ומקרו משמע דאפילו ליוחיד מעבירי על שלושו ראשון ואחד המשמע נמה מדתניו רבי יוסף רבי יהודה אומר אדם עובר עברו פעם ראשונו מחליל לו, שניהו מחליל לו, שלישית מחליל לו, רביעית אין מחליל לו, והאחו ביוחיד משמע, וגתן שלישית מחליל לו. ואם גרסת רבנו כגרסת הספורים שלנו, צריך לתורס למילת אדם מתפורשת על היוחיד, או על הסיבור, ומייתה תנו רואיו, שנה אמור, כה אומר אדוני על שלושו פשעי ישראל ועל ארבעו לא אשיבנו. ואומר, הן כל אלה יפעל אל, כן, כלומר, הוא מביא את הפסוקים שיש בהם מספרים של החטאים והעוונות, כן? על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו. אז אתם רואים, יש לנו פה פשעי ישראל, כלומר זה הציבור. אשיבנו זה היחיד. כלומר, הפסוק נקט לשון ריבוי ולשון יחיד. זה להמשיך את הריבוי, היה אומר לו אשיבן, לא אשיבנו. אז זה כביכול ראיה לומר שיש איקה ביניהם, בין הדין ליחיד ובין הדין לציבור. ואומר, הן כל אלה יפעל אל וכולי. ובא תלמודו, מה הוא אומר? וחיתמה. הנה מילה בסיבור, כלומר בסיבור נוהג מידוזו, אבל ביוחיד אין נוהג מידוזו כלול, ואפילו ראשון אין מעבירים, כשמע, הן כל אלה וכולי. נוהגת בו מידוזו שמעבירים לו, אבל סיבור כדית לה שלושו מעבירים לו, ויוחיד כדית לה שניים מעבירים לו. ודייג לה רבנו מדחתית פעמיים שלוש, דהבו למכתב שלוש פעמים עם ג'ובר ומדחותיו פעמיים שלוש, משמע שיש חילוק בין פעמיים לשלוש. פעמיים מעבירים, שלוש אין מעבירים, אבל סיפור אינו כן. דחתיו על שלושו פשעי ישראל ועל ארבעו לא אשיבנו. והדתני רבי יוסף שלישית מחליל לו היינו בסיפור, ואדם דגתני היינו סיפור דחתיו ואתנו סוני סון מרעיתי אדם אתם. ובכמה מקומות מוסינו מילת אדם על כלול. זהו הנראה לי בדעת רבנו עד כל לשון הורד בז. מעיר מורי פה בסוף הערה פשוטה. ואילו ראו גרסת הוריף והורב רבנו חננאל בתלמוד לא הוו גשיו מידה או לה, כן זה מידה ולא היו נדחוג. תוסיפו לכם במילה הזאת נשמתה מי שעדיין אין לו, מי שיש לו עדיין המהדורה הישנה, כנראה בחדשות כבר הכניסו אותה. מה? לא יכול להיות. עדיין לא.
לא, זה כנראה לא גילו את זה. מספקת. איפה אתה רואה מספקת? לא, בליאחד. אי אפשר, כי זה יוצא לי. הוא לא מדבר עליי, הוא מדבר על אותו אדם. כלומר, על מי? על הרדב"ז. הרדב"ז הוא בעל השמועה כאן, הוא בעל הפירוש, הוא המפרש, הוא נושא הכלים. ומורי אומר לו, אילו הרדב"ז היה רואה את גרסת התלמוד בשני המקומות שאנחנו דנים בהם, שיש בהם סתירה לכאורית, דהיינו, הרב רבנו חננאל ואחריו בזמן זה הריף, אז לא היה מעלה את הטיעונים שלו שהוא העלה כאן, ולכן עלה חוזר אל הרדב"ז. ולכן נסכם ונאמר עוד פעם, ואילו רואה גרסת הוריף והורב רבנו חננאל לא הווגה שעולה, לא רדב"ז מידה דבר כלשהו, ולא היות נדחוג. ועיין לך המשנה שאחר שהביא לשון התלמוד בראש השונה שום קודם, ובהלוכות פירש בו שני פירושים, האחד פירוש הוריף וזה לשונו, פירוש אדם יושר ודומין בדרכו, אם נכשל בחטא ועדיין לא בוחט לידו מעודו, אותו החטא אין הקדוש ברוך הוא כותבו אלו מעבירו, וכוחי מדודו של הקדוש ברוך הוא שלו לחייבו מתחילו, כתכתיב הכל אלא יפעל אל. אמר רבו וכולי, עד כאן. הרי שהרכיב שני מאמורים דמסכת ראש השונה מעביר ראשון וכולי, עם ההודי אמר רבי יוסף רבי יהודה אומר אדם חוטא פעם ראשונה ושנייה וכולי, והכל איירי בראש השונה, והוא הדין בשעה ששוגלים בעת מידותו שעושים כך לדעת רבנו שסובר ששוגלים בעת ההיא. ופירוש שלו ריף בארו שם הורן, בארו בחולם, בארו שם הורן דלדעת ואומר ועון עצמו אינו נמחוג רוצה לומר שהעוון ראשון ושני אין מונים לו הם תלויים בעומדים, ועיקר בו עוונות חוץ מראשון ושני מגלגלין עולו ותקון, ואיליקו לא. ויש שם פירוש אחר שפירוש שם הג'ואן, ואין הכוונו באומרו. למי הוא מתכוון הג'ואן? להוריף. כן, הריף הוא סוף הגאונים. כן, יכול להיות שהוא מתכוון להוריף, הוא מכנה אותו הג'ואן. פירוש אחר. כן, פירוש אחר שהוא מביא אותו, כן. ואין הכוונו באומרו מעביר ראשון לעניין חטא ראשון ושני, דלוגה חשיבה. ולדעתו אין הפרש בין ראשון ושני כלול לכל השאר. ואחרי פרש כשהקדוש ברוך הוא ראה לו אדם שרובו זכאי מעביר ראשון, כלומר כל העוונות שעושה מעבירם ונחשוב כאילו לא עשו עוונות כלול, וגם הרבו אף על פי שמעבירם אינם נמחוגים לגמרי אלו תלויים ועומדים, שאם נמצאו רבם זוכיות אותם עוונות נמחוגים אז לגמרי, אבל אם רבם עוונות אז ודאי כל אחד נחשוב ואינו מעביר ראשון כלול. ונראו לכאורה דרבנו תופס לו דרך הוריף ריבה, הוא למעשה לא ריבה, הוא ריבה בעניין שהוא מחזיק ממנו ולומד ממנו המון, אבל הריף היה המורה של אביו רבנו מימון, הוא היה תלמידו, אחד התלמידים המובהקים של הריף, והוא שמע מפי אביו את השמועות מפי הריף, כלומר כל הדברים שהריף לימד את אביו. כלומר שבסוף מה? חייו, הרי ניגש. כבר קטן. כן, כן, הרי מיגש, נכון מאוד, כן. כלומר שבסוף חייו הריף עבר מקרנייקה, מתוניס לספרד, כן. ונפטר בספרד. כן, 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 כן. זאת אומרת, זה רק בסוף חייו הוא הלך ולימד אז התחילה התסיסה של השלטון המוסלמי, התסיסה הדתית, הפנאטית, הקנאית, ולכן קהילות נעקרו ממקומם, והרבנים ברחו, מכיוון שהם היו הראשונים שהאסלאם ניסה להיפרע מהם. אותם תפסו ראשונים. כן.
ולכן הוא ברח, הוא חשב שיהיה לו יותר טוב באנדלוסיה. אז הייתה באמת, היא הייתה פורחת. היא עוד לא נכבשה על ידה. עוד לא, עדיין לא נכבשה, נכון? על ידי המוחידון. ונראו לכאורו דרבנו תופס לו דרך אורי פריבו ומרכיב שני המאמורים ופרש מעבר ראשון ראשון רוצה לומר דחת ראשון ושני לא גחשב כלול אבל לשון ואם נמצאו זוכיותו וכולי שקותיו אחר כך נוטה כסות לפירוש הג'ואן דמשמע דפירוש מעבר ראשון ראשון יש לומר דמעבר כל החוב כאילו לא היו לו עוונות לקוח דברי רבנו הם סדומים ונראו ודאי שהוא תופס דרכו של לוריף כתכותבתי בשם הורם ואחרי פירושו מעביר ראשון ראשון כלומר החטא ראשון ושני מעבירום וכוח ימידו כלומר ביקון ואילך ליתרו עוונות כמו שעשו בתחילו להעבירום כולו מאחוד אחוד והיינו דווקא כשהו עוונות הם כנגד הזוכיות אבל אם יותר מגלג'ה לנעולו את הכל וכמו שפרש רבו